מעל ל-268 איש לצפייה בזום, ועוד כסביבות 50 בקווי הטלפון של החרדים שמחוברים אליי. אני מאוד מקווה שזה לא יפריע לכם, כי אתם קצת תשמעו את זה באקו. אנחנו לא משדרים את זה בפייסבוק לייב, בגלל שפייסבוק היא רשת ששותפינו החרדים פחות מתחברים אליה, ולכן זה יהיה או בזום או בטלפון, ונראה איך נעשה את זה. ושוב, אלה שהצטרפו עכשיו, כרגע נמצאים לנו, כמו שאני רואה, 85 איש כבר בזום. אני מניח שעוד מתוך ה-260 יצטרפו מיד עוד כמה. אני קודם כל פותח בשתי התנצלויות. אחד, בגלל האקו הזה של הטלפונים של החרדים, אם לא, אנחנו מנסים בכל זאת לעבוד, זה חיבור קשה. והדבר השני, חלקכם קיבלו את הלינקים ממש עכשיו, זה נבע מזה שהלכנו לשיטת, עכשיו רייב חיים הוא יותר מבין ממני, שיש צאת שבת ויש צאת שבת של רבנו תם, ורבנו תם זה שעה אחרי, ולכן רק אחרי זה יכולנו לשלוח את הלינקים. זה מזכיר לי את צום נחמיה מהטירונות. כן, אז זהו, אני מהצד החילוני שהלך להניח תפילין רק כי הוא לא רצה לרוץ בטירונות. אז אני מתנצל על זה שקיבלתם את זה, קיבלתם את זה רק בשלב מאוחר, ותרשו לי רק לפתוח באמת בכמה מילים על המטרה שלנו. והמטרה שלנו, חשוב לי להקריא את המילים הכל כך מדויקות של יהודה עמיחי. מן המקום שבו אנו צודקים, כתב יהודה עמיחי, לא יצמחו לעולם פרחים באביב. המקום שבו אנו צודקים הוא רמוס וקשה כמו חצר. אבל ספקות ואהבות עושים את העולם לתחוך. כמו חפרפרת, כמו חריש. ולחישה, מבטיח לנו עמיחי, תשמע במקום שבו היה בית אשר נחרב. וזה הציטוט הראשון שהייתי מבקש לפתוח איתו את סדרת המפגשים הזו, וציטוט שני של נלסון מנדלה, שאמר כך, איש אינו נולד כשהוא שונא אדם אחר בגלל גוון אורו או מוצאו או דתו. האנשים לומדים לשנוא, ואם ניתן ללמדם לשנוא, ניתן ללמדם גם לאהוב, כי האהבה קרובה יותר לליבו של האדם מאשר ניגודה. אז אנחנו בסדרת המפגשים הללו, איך יוצאים מזה, לא מבקשים ללמד אהבה. אין לנו גם, אנחנו קצת כיזבנו בכותרת שנתנו לסדרה הזאת, איך יוצאים מזה. אנחנו לא בטוחים, לא יודעים ולא מתיימרים להציע פה איזשהו פתרון בית ספר לאיך פותרים את הבעיות ובאמת את התהום הזאת, איך מגשרים על תהום שהולכת וגם מתרחבת וגם מעמיקה בינינו החילוניים לבין החרדים ובין החברה הישראלית בכלל לרבות הדתיים לחברה החרדית, ואנחנו לא מתיימרים לעשות את זה. מה אנחנו כן מתיימרים? מתיימרים קצת, קודם כל לדבר, ואני חייב להגיד שהתרגשתי מאוד כשאני רואה שכל כך הרבה אנשים חושבים שהנושא הזה מספיק חשוב כדי להקדיש לו שעה ורבע מדי מוצאי שבת. אנחנו מודעים לזה שזו שעה לא כל כך נוחה, אבל אם רוצים את שני הקלים האלה זה פחות או יותר השעה היחידה. והדבר השני זה פשוט לשמוע, להכיר, לדעת, כי בסופו של יום האויבת הכי גדולה של, או הייתי אומר, התורמת הכי גדולה לשנאה זו הבורות. בורות זה כלי שמרבה שנאה. יכול להיות שגם אחרי שנדבר ונפתח ומיד אנחנו נעבור לתוכנית, יכול להיות שגם הבעיות, מה זה יכול להיות? סביר שאף בעיה לא תיפטר, ייתכן שגם אנשים יישארו שונאים או לפחות כועסים, אבל הם יעשו את זה על בסיס של ידע, על מצע לא של בורות, ובעינינו זה חשוב מאוד. דוקטור חיים זיכרמן, שהוא שותפי לסדרה הזו, ייתן עכשיו רק את מה חשבנו בתכנון לשלושת המפגשים. אתם כמובן מוזמנים גם בצ'אט פה הערב וגם בכלל לכתוב לנו אם אתם חושבים שהמחשבה שלנו אינה נכונה. אין פה שום עניין של, השקלנו הרבה מחשבה ולכל שטעינו ולכל שלכם יש רעיון טוב יותר. מה שחשוב זה שכולנו נדבר אחד עם השני, וגם אם לא נסכים, וסביר שלא נסכים, לפחות נעשה את זה ממקום של קרבה וידיעה. חיים, בבקשה. טוב, ערב טוב לכולם, שבוע טוב. מה שאנחנו חושבים לעשות בשלושת המפגשים הבאים, זה את הדבר הבא. האמת שלמעשה אנחנו מדברים הרבה מאוד על החסרונות של הקורונה, ועל הבעיות שהקורונה מביאה לנו, אבל הנה דוגמה דווקא לכלי שאנחנו יכולים
מאוד מאוד ליהנות ממנו, זה מה שנקרא לעשות כנסים בנעלי בית. הזום יש בו חסרונות, כשאנחנו צריכים ללמד 16,000 סטודנטים מדי שבוע בהרבה מאוד שעות, אבל כאשר אנחנו רוצים לעשות כנסים, וכל אחד יכול להצטרף ולהשתתף מהבית, אנחנו יכולים לשמוע אתכם, אנחנו יכולים לנהל שיח, זה באמת יתרון גדול, ואני שמח שאנחנו מוצאים את הדבר הזה לפועל בשלושה מפגשים, סך הכל שלושה מפגשים קצרים, והמטרה היא לעשות את זה כך. במפגש הזה, את המפגש הזה אנחנו נייחד לשיח על ה... הוא יותר, אנחנו נעסוק באוכלוסייה החרדית. אנחנו נדבר טיפה על מה הביא אותנו עד לכאן, איך אנחנו הגענו למצב שבו אנחנו נמצאים היום, שבה אנחנו ממש על סף מלחמת תרבויות והעיירה בוערת. כן, החברים, העיירה בוערת. מי ששומע את ה... מי שרואה את הסרטונים, מי ששומע את המילים, יכול לראות שאנחנו נמצאים ממש במקום של חוסר הבנה טוטלי. החרדים בטוחים שנגרם להם עוול אדיר, החילונים בטוחים שנגרם להם עוול אדיר. איך הגענו עד לכאן? זה הנושא של השיחה היום. הנושא של השיחה שבוע הבא, זה בעיקר קצת יותר מהצד, אנחנו נדבר קצת יותר על הצד החרדי, בשבוע הבא קצת יוצא יותר על הצד החילוני, יובל קצת ידבר על כל עניין קור ההיתוך, על נפילתו של קור ההיתוך, איך זה משפיע על החברה הישראלית באופן כללי, השינויים שאנחנו עוברים למעשה בשנות ה-70 וה-80. אז זה הנושאים של השבוע הבא, ובשבוע השלישי, שזה המפגש המסכם, מה שאנחנו נעשה בעצם נקיים דיון, שזה איך יוצאים מזה. אם הגענו עד לכאן ואנחנו נמצאים בסיטואציה, ואני חושב שדווקא בהקשר החברתי, הקורונה מביאה איזשהו סוג של, אפשר להגיד אפילו הזדמנות, הזדמנות לדבר, הזדמנות טיפה להוריד את החול, להסיר את החול שכיסה אותנו כבר די הרבה זמן, ולראות את הפצעים ולראות את הקשיים ולדבר. והמפגש השלישי, אנחנו ננסה להסתכל קדימה, איך אנחנו מתקדמים מכאן, מה בעצם היכולות שלנו, מה ההצעות שלנו. כל השיח הזה בעצם, זה לא איזה הרצאות אקדמיות שרק יובל מדבר או רק אני מדבר. אנחנו ראשית גם ביקשנו מדוברים נוספים, ואתם כבר, אתם תפגשו את ריקי סיטון ודוקטור מיר מרגלית חברי, ואנחנו נדבר, וגם אנחנו מעוניינים לשמוע אתכם. עוד רגע יובל יסביר איך אנחנו נעשה את זה, לפחות בכל מה שקשור למעורבות הקהל. אז זה סדר המפגשים, שלושה מפגשים בסך הכל, קצרים, ממוקדים, כנס בנעלי בית, אפשר להגיד אפילו, שיח של החברה הישראלית, בשלוש קפסולות קטנות. רגע יובל, אנחנו לא שומעים אותך. תודה חיים. אז כמו שחיים מציג, היום יש לנו שלושה פותחים, ואני כבר מזמין אתכם, אני גם מזמין את החבר'ה שאיתי כרגע במעקבים החרדים, שמעוניינים לדבר או לשאת דברים, שלחתי את האימייל האישי שלי, אפשר לפנות אליי, אנחנו נשמח לקבל רעיונות. אנחנו נתחיל היום, חיים ייתן לנו קצת סקירה על איך הגענו למה שהוא מכנה בתיאוריה שלו, ודוקטור חיים זיכרמן הוא חוקר החברה, הוא בא מהעולם החרדי, והוא גם חוקר את החברה החרדית. איך הגענו למקום הזה של איים, מאיפה זה התחיל? וכמו שאמרנו, בשבוע הבא אנחנו נדבר על, אני כבר מזהיר, לא בטוח, אני לא מאלה שסבורים שכור ההיתוך נכשל, אולי הוא לא עובד במלוא הקיטור, אבל לא בטוח שהוא נכשל. אבל אנחנו בכל מקרה נדבר, אז היום דוקטור חיים זיכרמן נפתח בסקירה על שלושת הדורות, תזה שהוא פיתח גם בספר שלו כחול לבן שחור, על התרבות החרדית. לאחריו, ושוב אנחנו קצת תלויים גם בקווי התקשורת עם החרדים, יש גם חרדים בזום אגב, ביקשו ממני להגיד, זה נכון, אבל עם הקווי התקשורת של אלה שלא מחוברים, בהקשר הזה, אז ריקי סיטון תעלה, או לא, יכול להיות שתעלה דרך הקווי טלפון. ריקי היא פעילה חברתית שעוסקת בגישור בין חרדים לחילונים כבר הרבה מאוד שנים, לפחות 10 שנים שאני מכיר אותה, ולפניה ידבר דוקטור מאיר מרגלית,
שהוא פעיל, לפחות כל מי שירושלמי כמוני מכיר אותו היטב, מהנוף הירושלמי, פעיל מרץ מאוד ותיק, ופרסם השבוע מאמר, תגובה למאמרו של חיים זיכרמן, על מה שקורה איתנו היום, וכן, כמו שכתבו היום, הקישור לשבועות הבאים זה אותו קישור של היום, אני מקווה שזה גם יפתור את הבעיה, שרק כרגע יש אנשים שמקבלים את הקישור, אני מתנצל, אבל אנחנו חייבים פה כדי באמת להכיל את כל הקהלים, לא יכולנו לעשות את זה לפני צאת שבת רבנו תם. אני רוצה להגיד רק מילה אחת לפני שחיים יתחיל. כשהקורונה התחילה, במיוחד בגל הראשון, אני הייתי אופטימי. קודם כל כי אנחנו עם שיודע להתלכד סביב אויב משותף, והקורונה הייתה אויב משותף. אחר כך גם ראינו את חיילי פיקוד העורף מגיעים לבני ברק ומתקבלים באהבה, והיה נדמה שהנה העניינים מבינים. העניינים דווקא הולכים לכיוון החיובי. הקורונה הופכת אותנו באמת הנה מצמידה אותנו. ואז בא הגל השני. והגל השני עם השנאה, חיים מסדר עכשיו את הכל חברים, זה בסדר, הוא מסדר את האור. עם ה... לא יכול להגיד כלום, גם אני התרתחתי, וגם אצלנו בקמפוסים החרדים, אנחנו ראינו באמת מאבק בין הצדדים, וזה לא פשוט, אני קורא חלק מהדברים שאנשים כותבים, ולמה הם צריכים הפרדה, למה לא צריכים הפרדה, למה וכו' וכו', והם אותו דבר יגידו, למה אתם צריכים חופש ביטוי, אנחנו נשמע את הכל. בואו אבל קודם כל נבסס איזשהו מצע של הסכמה, אני מניח שכל מי שנכנס לפה ומשחית את זמנו על דבר כזה במוצאי שבת, יודע לבד שאנחנו הגענו כן לתחושה שאנחנו על סיפה, אני לא רוצה להגיד מלחמת אחים, אבל אנחנו על סיפו, המשבר הוא יותר עמוק ממה שהיה בעבר. זה לא רק גיוס, שוויון בגיוס, זה לא שוויון בנטל, זה כבר לא כביש בר אילן, התחושה היא באמת של התנגשות ציוויליזציות, כמו שכתב חיים. ואם לפני אני לא יודע כמה שנים, יצאה הסדרה אוטונומיות, שדיברה על בעצם שמדינת ישראל מתחלקת לשתי מדינות, חרדית וחילונית, אז פתאום הסדרה הזאת נשמעת לא לגמרי בדיונית כמו שהיא נשמעה אז. אז אנחנו נתחיל, חיים, ואני מעביר אליך, בבקשה ממך באמת לתת, חיים, אתה איתנו, כי אני רואה שאתה משחק עם המצלמה. אוקיי, אני מקווה אוקיי. שעכשיו, כן, יובל, רואים אותי יותר טוב? רואים יותר טוב, אתה יכול קצת להתרחק, חיים, אם תשאל אותי. כן, פשוט החלפתי מצלמה, ככה שזה ייראה יותר, יותר טוב. טוב יותר... בוא תתרחק קצת ממך, ובוא נתחיל באמת, אם אתה יכול לתת לנו סקירה, על שלושת הדורות, כמו שאתה מכנה אותם, ואיך הגענו באמת למה שאתה קורא היום, האימא או אבודים. בבקשה, חיים. אוקיי, חברים. תודה רבה, ואני אנסה לעשות סקירה שיחסית קצרה, מתומצתת, אבל טיפה תיתן לנו להבין איך באמת אנחנו הגענו למקום שאליו הגענו. יובל, אם לא רואים אותי טוב או יש איזושהי בעיה טכנית, אז בבקשה תגיד לי, כי אני ניסיתי לסדר פה דרך מצלמה אחרת, על מנת שאיראה יותר טוב. החברה הישראלית במשך הרבה מאוד שנים חיה בסביבת חיים, אפשר להגיד, סביבת חיים הומוגנית. אנחנו יכולים לראות, אם אנחנו מדברים על, בואו נלך טיפה אחורה, בואו נלך טיפה לשנות ה-50 וה-60, רק בשביל להבין איך החברה הישראלית, איך החברה הישראלית מגיעה למקום שהיא מגיעה. למעשה, בשנות ה-50 ובשנות ה-60, אנחנו יכולים לראות מרחב ישראלי אחד. אנחנו יכולים לראות את ה... חרדים והחילוניים גרים ביחד בתל אביב, בנתניה, בחיפה, בבאר שבע, בחולון, בבת ים. נכון, יש איים. יש אי חרדי בבני ברק, היישוב הישן או בירושלים, יש גם איים חילוניים בקיבוצים למשל, אבל ככלל, המרחב הישראלי הוא מרחב ישראלי שמבחינה של דתיים חילוניים, מבחינה, אפשר להגיד, מבחינת דת, הוא מרחב יחסית די מעורב. סבא שלי עלה לארץ, גר בחולון, אבא שלי גדל בחולון, וכך בעצם התנהלה החברה הישראלית. אפשר להזכיר לכולם שבבני ברק, במשך הרבה מאוד שנים, ראש עיר לא חרדי ולעיתים גם לא דתי. הסיפור של בני ברק כעיר התורה והחסידות, זה לא סיפור שהיה בשנות ה-50, זה לא סיפור שסיפרו אותו. בתל אביב לבד יש
כ-450 בתי כנסת פעילים, ולא מעט מהאדמו"רים הם מתגוררים ופועלים בתל אביב בשנות ה-50 וה-60. מה קרה? מה שקרה זה שבדור השני של מדינת ישראל, אפשר לומר משנות ה-70, אם אנחנו מבינים שדור זה 25 שנה, כפי שאנחנו רגילים להגיד, הדור השני של מדינת ישראל מתחיל בדיוק ברגע השבר הגדול ביותר של מדינת ישראל, 1973. שנות ה-70, שפחות או יותר אלו השנים שבהם מדינת ישראל עוברת מהדור הראשון לדור השני, מהפנתרים השחורים אי שם בתחילת שנות ה-70, ועד המהפך של בגין בשנת 1977, באותו הזמן, מלבד השינויים הפוליטיים שמתרחשים בארץ, מתרחש שינוי אדיר מבחינה חברתית. אנחנו יכולים לראות איך בשנות ה-70 מדינת ישראל מתחילה לפעול בדרך של סגרגציה ובעצם היפרדות שבטית. החרדים הולכים לכיוון הערים החרדיות, החילונים הולכים לכיוון של ערים חילוניות, הציונות הדתית הולכת לגוש אמונים ומתמסרת לבניית ההתנחלויות ביהודה ושומרון, האוכלוסייה הערבית, צריך להגיד ביושר, מאז ומעולם מתגוררה בנפרד. אם תסתכלו רגע על הערים החרדיות, נדבר על מודיעין עילית, על ביתר עילית, על אלעד, על רכסים, על עמנואל, אלו ערים שהן מתאכלסות, מתוכננות ומשווקות בשנות ה-80, מתאכלסות בשנות ה-80 וה-90, ולמעשה מה שאנחנו יכולים לראות בעצם, זה שבדור השני החברה הישראלית הולכת ונפרדת אחד מהשני. מה הסיבה לכך? אם בדור הראשון אנחנו יכולים לראות חיים משותפים בחברה הישראלית, אנחנו רואים גם הרבה מאוד מחלוקות. תזכרו רגע בהפגנות השבת. הפגנות שבת שהיו לא רק בכיכר השבת בירושלים, הם היו גם במרחבים הכלל ישראלים. הפגנה בביזינגוף בתל אביב כנגד ההפעלה של בית הקולנוע, הפגנה על בריכת המריבה בירושלים, הפגנות בפתח תקווה, הפגנות במקומות רבים שבהם אנחנו רואים מאבק גדול בין חרדים לחילונים על הצביון. כלומר, יש מרחב ישראלי אחד ואנחנו מתווכחים על הצביון. בדור השני, המרחב הישראלי הלך למעשה והתפוגג. אין יותר מרחב ישראלי אחד. אפשר לומר שהחברה הישראלית כולה, בדור השני, ויתרה על קיומו של מרחב ישראלי אחד. ואגב, זה לא רק דרישה חרדית. כולם התמכרו לרעיון הזה. איפה הפגנות השבת נעלמו? אף אחד לא מדבר. אין יותר הפגנות שבת. החל משנות ה-80, החל מהדור השני, החרדים הולכים ומסתגרים בערים שלהם, החילונים הולכים ומסתגרים בערים שלהם, הציונות הדתית בערים שלהם. קחו את מיקרו-קוסמוס של החברה הישראלית, גבעת שמואל, בני ברק, רמת גן. בסדר? הנה, עיר ציוני דתית, גבעת שמואל, עיר חרדית, בני ברק, עיר חילונית, רמת גן. למעשה, גוש אחד. רחוב אחד שחוצה את הערים האלה, רחוב ז'בוטינסקי, שחוצה את כל הערים, אולי לא בדיוק את גבעת שמואל, אבל מה שאנחנו יכולים לראות, זה שכל החברה הישראלית הולכת ונפרדת במהלך חברתי, אולי, אם אני אעז לומר, אולי המהלך החברתי הכי נורא שעשתה החברה הישראלית, הכי גרוע שעשתה החברה הישראלית, זו אותה סגרגציה, אותה היפרדות לשבטים, אותה הבנה של החרדים אין שום קשר למה שנעשה בתל אביב, ולחילונים אין שום קשר למה שקורה בבני ברק. בני ברק הופכת ונהיית עיר חרדית עד כדי כך שפעמים אפילו לא עושים שם בחירות. יש הסכמה, יושבים כמה עסקנים ומחליטים מי יהיה ראש העיר בבני ברק. אנחנו פשוט חושבים אותו דבר. לעומת זאת, תל אביב היא עיר חילונית באופן הומוגני לחלוטין. כלומר,
לחרדים לא מעניין. את החרדים לא מעניין מה קורה בתל אביב. את החרדים בשנות ה-80 וה-90 לא מעניין מי צועד בתל אביב, לא מעניין מה פתוח. אני רק אסגור שנייה את המיקרופונים של החברים, אוקיי? את החברים, את החרדים לא מעניין מה קורה בתל אביב, ואת החילונים לא מעניין מה קורה בבני ברק. זה מין סטטוס קוו חדש שנוצר בדור השני של החברה הישראלית. כל אחד הולך לאוהלו, וכמו שאברהם אבינו אומר ללוט, תיפרדנה מעליי עם השמאל וימינה, ועם הימין והשמאילה, פרשת השבוע של השבוע הבא, ככה אנחנו רואים את החברה הישראלית הולכת ומתמכרת להיפרדות הזו, לשקט הזה. והשקט הזה, אני חושב, התחיל בשנות ה-70 והתפוצץ בשנה האחרונה. מדוע? משום שאנחנו במשך שנים משכנעים את עצמנו שיש לנו איים נפרדים, שהחרדים חיים באיים שלהם, שהחילונים חיים באיים שלהם, שהציונות הדתית באיים משלה, שהאוכלוסייה הערבית באיים משלה, ואף אחד לא מפריע לשני. נכון, זה לא שאין חיכוכים, יש חיכוכים, בסדר גמור, לפעמים יש בעיות כאלה ואחרות, יש הרבה מאוד שאלות גדולות שהחברה הישראלית לא פתרה, לא פתרנו את סוגיית הגיוס, לא פתרנו את סוגיית הנישואים האזרחיים, לא פתרנו את סוגיית התחבורה בשבת, לא פתרנו הרבה מאוד סוגיות, אבל ככלל, אתם לא מפריעים לי ואני לא מפריע לכם. למה אני חושב שזו הבעיה הכי גדולה של החברה הישראלית? מהסיבה שיובל הזכיר קודם. המצב הזה הוביל לזרות, וזרות מובילה לניכור, וניכור מוביל לשנאה, ואנחנו יודעים שיש רק שני דברים שמוציאים אנשים להצביע בבחירות. פחד ושנאה. ולכן הפוליטיקאים עד היום, כל מה שהם עוסקים בו, זה בעצם קצת פחד וקצת שנאה. ואנחנו לאט לאט שוקעים לתוך עולמות שונים, שכל אחד בנפרד, ולא מכירים אחד את השני. אז אם הדור הראשון חיים ביחד, ובדור השני הולכים ונפרדים, מה קורה בדור השלישי? בדור השלישי של מדינת ישראל מתחיל ב-1998. חיים, אני עוצר אותך פשוט, כי יש פה שאלות שזורמות, רק מבקשים, אם אתה יכול לתת קצת זמנים, שאלות אני אוסף פה, זאת אומרת, עכשיו אני התחלת להגיד 98 קצת על השנות שלי, מה זה דור ראשון, מה זה דור שני, מה זה דור שלישי, וגם קצת על מה שקורה בתוך החברה החרדית פנימה, בכל זאת לנצל את זה, קצת על שלושת הדורות הפנימיים, אני אדבר על זה, וגם אני רואה ששואלים האם זה מוקלט, אז השיחה מוקלטת, וכמובן אנחנו נעלה אחר כך את ההקלטה למי שיבקש. מה שקורה בדור השלישי, אם אנחנו אמרנו שכל דור זה 25 שנה, כלומר הדור הראשון הוא מ-1948 ל-1973, והדור השני הוא מ-1973 עד 1998. ובדור השני מה שמאפיין אותו לפחות בעיניי, זה היפרדות מוחלטת וטוטלית של החברה הישראלית. זה לא רק סיפור חרדי חילוני, זה סיפור של כלל החברה הישראלית, שהולכת ונפרדת אחד מהשני בדור השני. אבל בדור השלישי פתאום מישהו מתעורר, ופתאום מישהו מבין, שהדבר הזה לא יכול להמשיך ככה. פתאום מישהו מבין שההיפרדות הזאת עלולה להוביל למצב של מדינות נפרדות, למצב של אוטונומיות נפרדות אחד מהשני. ואתם יודעים, מי שם את הברקס ב-1998, פתח הדור השלישי? בגץ. אותו בגץ של החברה החרדית יש סכסוך רב שנים איתו. ותדעו לכם, החברה החרדית יש לה סכסוך עם הרבה מאוד פוליטיקאים, כן, הם אומרים, אנחנו לא נשב עם ליברמן, ואנחנו לא נשב עם לפיד, אבל כל זה בתוך כללי המשחק. אם יש מישהו שהחברה החרדית, יש לה סכסוך נוקב איתו הרבה מאוד שנים, זה בגץ. שלושת ההפגנות הכי גדולות שיצאה החברה החרדית בעשורים האחרונים, הובנו רק נגד בגץ. אני מדבר על ההפגנה ב-1999, הפגנת 500,000, אם אתם זוכרים, בית המשפט העליון מוצף במאות אלפי חרדים. אני מדבר על ההפגנה בעניין עמנואל ב-2010, ואני מדבר על ההפגנה בעניין של הגיוס ב-2014. שלושתם, אלו ההפגנות הענק היחידות שעשו החרדים
בכל העשורים האחרונים, כולם נגד בגץ. 1998 בגץ שם את הברקס, ואומר, אני לא מוכן לקבל יותר את דחיית השירות של החרדים. אין. 1998 בגץ מניע את כדור השלג הראשון. הוא קובע שצריך חוק, בעקבות זאת, ראש הממשלה ב-1999, ברק, ממנה את ועדת טל, 2002 נחקק חוק טל, שאומר שחרדים יכולים להתחיל להתגייס וכולי, 2012 בגץ מבטל את חוק טל, 2014 הכנסת מחוקקת חוק חדש, 2015 יש כנסת חדשה, הממשלה החדשה, עוד פעם חוק חדש, 2017 בגץ מבטל גם את החוק החדש. הנה כדור שלג בנושא הגיוס. אבל ב-1998, אותה נקודת מעבר מדור שני לדור שלישי, בגץ בעצם אומר, אני לא מוכן לקבל את ההתבדלות הזאת, את ההיפרדות הזאת. עכשיו אני רק אומר במאמר מוסגר, כי זה לא נושא השיחה שלנו, אבל אני כן רוצה לומר במאמר מוסגר, שגם הציונות הדתית חישבה את דרכיה. בעשור הזה, שבין המעבר לדור השני לדור השלישי, ב-1995, רצח רבין, סטירת לחי ראשונה שמקבלת היה ציונות הדתית, ל-2005, ההתנתקות, סתירת לחי שנייה שמקבלת הציונות הדתית, בעשור הזה הציונות הדתית גם היא חישבה את הדרך מחדש, והחליטה שהיא חוזרת חזרה למרחב הישראלי. אבל זה לא נושא השיחה שלנו. החרדים לא מעוניינים. החרדים מעוניינים להישאר מיעוט מתבדל. יש מאמר מפורסם של הרב אלישיב. אחד מהמכתר, כידוע לכם הרב אלישיב, מנהיג הציבור החרדי עד שנת 2012, הוא למעשה המנהיג האחרון של הציבור הליטאי כולו, מי שנחשב גדול הדור באופן כזה שאין עליו עוררים ואין עליו מחלוקת, האחרון, אחריו, תאו ובואו. הרב אלישיב מעולם לא דיבר בציבור, אף אחד לא שמע אותו מדבר, כלומר, בפומבי, כמו שהרב שך דיבר. אבל במכתב אחד שלו אומר, יסוד קיומנו הוא ההתבדלות, כך אומר הרב אלישיב, יסוד קיום היהדות החרדית הוא ההתבדלות. איזו התבדלות? התבדלות שהתחילה בשנה, בדור השני על ידי הרב שך, כולם הסכימו איתה, פחות המנהיגים הספרדיים, אבל זה פחות הנושא שלנו. ההתבדלות הזו, החרדים מעוניינים להמשיך ולדבוק בה. המדינה מעוניינת לנסות ולהילחם בה. ובדור השלישי, החברה החרדית, מעוניינת להישאר אוטונומית, מעוניינת להישאר מכונסת בגבולות שלה בין מכון מור לקוקה קולה, זהו, זה גבולות המדינה החרדית, אבל המדינה אומרת, חבר'ה, צריך שותפות בנטל הביטחוני, צריך שותפות בנטל הכלכלי, אתם אמנם 12% מהאוכלוסייה, אבל כל 20 שנה אתם מכפילים את עצמכם. בעוד 20 שנה, החרדים הם כמעט 20% מהאוכלוסייה. ואילו ב-2065, החרדים הם כבר למעלה משליש מהאוכלוסייה. החברה החרדית צומחת בקצב שאין לו אח ורע בחברה המערבית כולה. ואז השאלה, מה עושים עם זה? ופתאום, במהלך כל הסיפור הזה, מגיעה הקורונה. ומה מלמד אותנו הקורונה? מה מלמד אותנו הקורונה? הקורונה מלמדת אותנו שלמעשה כל הסיפור של האיים זה אשליה אחת גדולה. אין איים במדינת ישראל. אין איים. במדינת ישראל, בסופו של דבר, מדינה של 22,000 קילומטר רבוע, כולנו אחוזים אחד בשני. בסופו של דבר, נרצה או לא נרצה, מלמד אותנו הקורונה, מה שעושה שלמה בבני ברק, משפיע על רבית שנמצאת בהוד השרון, ומשפיע על דוד שגר ברמת גן. כולנו אחוז, וגם להפך כמובן, כולנו אחוזים אחד בשני. אני חושב שאם יש משהו שהקורונה בעצם גרמה לפיצוץ כל כך גדול, זו ההתפכחות שלנו מאשליית האיים שבמשך 50 שנה אנחנו מנסים לספר לעצמנו. אין באמת איים במדינת ישראל. החברה החרדית היא חלק מהמדינה, החברה הציונית דתית היא חלק מהמדינה, ערבים כמובן הם חלק מהמדינה, זה סיפור נוסף, וכמובן, החילונים,
הם המדינה, בלפחות הם חלק הארי של המדינה. ואז אנחנו מגיעים לסיטואציה הזו שבה בחסות הקורונה אנחנו מנסים לחשוב, רגע, אם אין איים, אז מה יש כאן? יש כאן ספינה אחת שכולנו נמצאים בה בסיפונים שונים, אני מסכים, בסיפונים שונים. יש סיפון חרדי, יש סיפון חילוני, יש סיפון ציוני דתי, יש סיפון ערבי. כמובן יש מסורתיים, גישה נוספת וכולי, כולם מכירים. אבל השאלה המרכזית שאיתה יובל ואני יצאנו לדרך, איך מנהיגים ספינה כאשר כל קבוצה בספינה הזאת יש לה תפיסה טוב שונה לחלוטין. החרדים רוצים לשוט לכיוון אחד, הציונות הדתית רוצה לשוט לכיוון אחר, החילונים רוצים לשוט לכיוון שלישי. איך חיים בעולם כזה? אני חושב שזאת השאלה המרכזית שהציפה קורונה, אולי, אולי, בפעם הראשונה לפחות מאז עומדי על דעתי. אני כבר אסיים יובל, בגלל שאני לא רוצה לקחת יותר מזמן הדיון שיש לנו, אבל אני רוצה לומר רק עוד משהו אחד, בהקשר של התייחסות לקורונה עצמה. חיים, אם אתה יכול בכל זאת, כי אני מקבל פה גם שאלות, קצת בכל זאת איזה מילה או שניים, כי אנחנו בדיונים הראשונים, בשיחות הראשונות, רוצים קצת כן להמשיג, קצת על חברת הלומדים, קצת על המושגים האלה שאנחנו פחות מכירים, ואני כבר אומר לכל אלה שמירים, אנחנו בשבוע הבא נדבר קצת על החילוניות, ואני בשבוע הבא אנסה להשתלב בהסבר של חיים, מה קרה לחילוניות, במובן הזה שהיא, האם היא הופכת להיות מגזר, האם זו מדינה שהופכת להיות מגזר, ואני אדבר קצת על 2011, על המחאה החברתית, כמקום שהחזיר לחיים מפלגה, שאנשים שהם בני גילי ומעלה אולי זוכרים קצת, שקראו לה ציונים כלליים, של הבורגנות החילונית של פעם. האם, האם יש עתיד היא שאלה או לא, אנחנו ניכנס לזה, כי יש לזה באמת משמעות, כשהחילוניות אומרת, סליחה, אני לא מוכנה כבר לנהל את כל הספינה, אני רוצה את ה... אני רוצה לייצג עכשיו את המגזר שלי, ואני לא מוכנה יותר להכיל, ולהיות נחמדה, ולהיות וכו' וכו' וכו', בגלל כך וכך. אז זה נדבר בשבוע הבא על שובם של הציונים הכלליים, אותה תפיסה. חיים, אבל אני... כמה אתה יכול בכל זאת על החברת הלאומית? אוקיי, אני רק אזכיר, במענה לדבריך, את מה שאמרנו בהתחלה, זו סדרה של שלושה מפגשים, המפגש הראשון עוסק יותר בנקודת, בזווית המבט החרדית, המפגש השני בזווית המבט החילונית, והמפגש השלישי בעצם עוסק במפגש. איפה אנחנו נפגשים? ובשאלה המרכזית שעליה אנחנו מדברים, מכאן לאן? לאיפה אנחנו הולכים? אבל לגבי ההמשגה של חברת הלומדים, אני חושב שזאת נקודה מצוינת, משום שהיא תביא אותי בסופו של דבר להתייחסות לסוגיית הקורונה. למעשה, אפשר לומר שהחברה החרדית יש לה מפעל חיים. מי שהתחיל את מפעל החיים הזה זה החזון איש, המנהיג החרדי הראשון, אמנם ליטאי, אבל מנהיג היישוב הישן בשנותיה הראשונות של המדינה. והחזון איש יש לו מפעל חיים, לשקם ולקומם את עולם התורה שנחרב כולו בשואה. צריך להגיד, זה המצב. כל עולם הישיבות של מזרח אירופה, גם מעט של מערב אירופה שהיה, הכל נמחק, הכל נמחק. במדינת ישראל, החל אפילו זה עוד לפני מדינת ישראל, 1945, החזון איש מנסה להתחיל ולהקים את עולם התורה מחדש. יש לו רק בעיה אחת, אין ילדים. במדינת ישראל של 1948, מי שמגיע לארץ, זה מעט אנשים שבורים ורצוצים, אין ילדים. ומה שעושה החזון איש, הוא לאט לאט אוסף. אוסף ילדים. הוא אוסף ילדים מהיישוב הישן, הוא אוסף ילדים מהמעברות וממרכזי הקליטה. אגב, הנה סוד. החרדים בעבר דיברו יידיש. גם הליטאים. כמובן החסידים. היום החסידים מדברים יידיש, הליטאים לא. למה? כי החזון איש פתח ישיבות. והוא אמר להם, תביאו תלמידים. אמרו לו, אין תלמידים. אז הוא אמר, תביאו תלמידים ממרכזי הקליטה. אלו שהגיעו ממרוקו, אלו שהגיעו מעיראק ומסוריה ומתימן.
אמרו לו, אבל הם לא מדברים יידיש. אז הוא אמר, אז תלמדו בעברית. לא זה מה שחשוב כרגע, או במילותיו, לא זו חזית הקרב העידנה. זה לא מה שחשוב. כרגע מה שחשוב זה לשקם את עולם התורה. ומסדמת חייו של החזון איש זה לשקם את עולם התורה, והאמת צריך להגיד אחרי שלושה דורות, זה אחד מהסטארט-אפים הכי מוצלחים של מדינת ישראל, נרצה או לא נרצה. מעולם ככל הנראה, בכל ההיסטוריה היהודית, לא היו כל כך הרבה לומדי תורה, ולא היו כל כך הרבה ישיבות כמו שיש היום. תומך התורה הגדול ביותר בעולם, זו מדינת ישראל. ואז עולה השאלה, כאשר מתקדמים לשנות ה-70 וה-80, עולה השאלה, אוקיי, שיקמנו, בסדר, הנה, יש ישיבות, יש רבנים, צמח דור חדש, עולם התורה קם ונעמד על הרגליים. ומה עכשיו? עכשיו בא הרב שך. והרב שך אמר, ואני, תסלחו לי שאני מתייחס בעיקר לקהילה הליטאית, יש כמובן סיפור שלם של הקהילה הספרדית, וסיפור שלם של הקהילה החסידית, אבל אני מצטמצם לאתוס המכונן של החברה החרדית בהקשר של חברת הלומדים, שזו תפיסה ליטאית כמובן. והרב שך, המנהיג של הדור השני, בעצם יצר את תפיסת חברת הלומדים כאומרת לימוד התורה הוא התכלית. לימוד תורה זה לא רק איזושהי משימה של הוראת שעה לשקם את עולם התורה. לימוד התורה זה התכלית. יודעים למה? מהסיבה הפשוטה. לא בגלל שהאישה מפרנסת, כמו שנכתב כאן. כי חיי תורה זה חיי דוחק ועניות ועליבות ודלות, ואף אחד לא רוצה לחיות בחיים כאלה. ואף אחד לא רוצה לאחל לילדים שלו את החיים האלה. וזה לא משנה מה נחשוב. חרדים ואברכים הם כמונו, הם כמו כולם. מה אדם רוצה אם לא שיהיה לילד שלו את כל הטוב שהוא יכול לתת לו? אבל הוא מוותר על כל זה בשביל אידאה אחת מרכזית. וזה מביא אותנו לסוף הקטע הזה. מבחינה חרדית, יש משימה. המשימה היא לימוד תורה בהבנה שלימוד תורה זה הדבר שמקיים את עם ישראל, זה הדבר שמקיים את ארץ ישראל. זאת התפיסה. היא לא תפיסה אמורפית, זאת תפיסה של יום-יום. זאת תפיסה שאנחנו אומרים בעצם, וזו הבנה. כמובן, לא כולם מסכימים עליה. אבל ההבנה הפנימית, מה שאומר לי אבא שלי במשך 41 שנה בשולחן שבת, אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי, ואנחנו גדלים בישיבה שכל האתוס אומר שאם לא תלמד תורה, לא יהיה כלום. לא יהיה כלום. פשוטו כמשמעו, לא יהיה, לא יהיה. לא תהיה מדינה ולא יהיה ארץ ולא יהיה עם ולא יהיה שום דבר. מי שחושב היסטוריה, מבין שזו גם המשמעות של ההיסטוריה. העובדה שאנחנו נמצאים כאן, אחרי 2000 שנה, נובעת רק בגלל שמירה אדוקה על המסורת. אבל אני לא נכנס לזה. יש כאלה שחושבים שכן, יש כאלה שחושבים שלא, יש כאלה אני עכשיו מסביר מה התפיסה בתוך הראש החרדי. התפיסה בראש החרדי היא שתפקידו של הצעיר החרדי, תפקידו של הגבר החרדי זה ללמוד תורה. זה יהודו הלאומי, לא רק יהודו האישי, זה יהודו הלאומי. זה תפקידי, כמו שאומר הרמב״ם, תפקידו של שבט לוי. ששבט לוי ישב ולמד, זה היה התפקיד שלו במארג הכוחות של שבטי ישראל. היה שבט שזה תפקידו, מבחינת החרדים זה תפקידנו. עכשיו יגיד לכם החרדי, אני אגיד לכם, אני אספר לכם סיפור ובזה אסיים. ביום שישי הלכתי לבקר את ההורים שלי, כמו שאני משתדל לעשות כשאין סגר. ואז אמרתי לאבא שלי, תשמע, יש שיחת זום, הייתי צריך להסביר לו מה זה זום, ואמרתי לו שיש לנו שיחת זום, ואנחנו מדברים על יחסי חרדים חילונים, אמרתי לו, ותשמע, בסוף ישאלו אותי, מה הסיפור עם התלמודי תורה? הנה אני אגיד לכם מה התשובה שאבא שלי אמר לי.
ואני נבוך ממנה משום שהיא כל כך פשוטה, ומשום שלא חשבתי עליה בעצמי. הוא אמר לי, תראה, זה פשוט מאוד. למה לא סגרו את הסופרים? אמרתי לו, מה זאת אומרת, למה לא סגרו את הסופרים בקורונה? צריך לאכול! מה אנשים יעשו, ירבו? הוא אומר לי, מה זאת אומרת, לא מדביקים בסופרים? לא נדבקים בסופר? נדבקים בסופר, משתדלים שלא, אבל מה לעשות? אין ברירה, צריכים לאכול. אמר לי, זה בדיוק העניין. אתה יודע מה זה הישיבות? אתה יודע מה זה תלמודי התורה? צריכים לאכול. רק העניין שאנחנו מאמינים שגם הנשמה אוכלת, לא רק הגוף אוכל. יש גוף שצריך לאכול, ובשביל זה צריך לפתוח סופר, ויש נשמה שצריכה לאכול, ובשביל זה צריך לפתוח ישיבה, ובשביל זה צריך לפתוח תלמוד תורה, ובשביל זה צריך לאפשר לכל יהודי שרוצה ללמוד, ללמוד. משום שזה בנפשה של האומה. ואם תרצו, זו התפיסה של היהדות החרדית על רגל אחת. תודה חיים. יש פה אוסף של שאלות שאני מציע שאתה תעבור עליהן תוך כדי, גם שאלות לגבי מה קורה בארצות הברית, שאלה שתמיד נשאלת. אני גם בשבוע הבא, כשאני אדבר לחילוניות, אני אספר קצת על השבוע שעשיתי בטורו קולג' ובמקומות נוספים. יש פה גם שואל אותי באופן ישיר, איפה החרדים שמשתתפים בו? קודם כל יש חרדים שגם בזום, ולא מעט אגב, ויש גם, הם נמצאים איתנו בקווי הטלפון, והם שומעים, הם לא רואים, ולכן אני עוד יותר אבקש מכם לשמור על, כי זה בהקו, אני שומע, לשמור, אם מי שיכול לשמור על ולא לפתוח את זה, כי זה נשמע עוד יותר גרוע, זה הדרך היחידה שמצאנו להביא את כולם ביחד. אז אני מתנצל. גם הם מגיבים, אגב חיים, ב-SMS'ים. אני חייב להגיד שאני פחות מבין מה שכתוב, כי זה שפת סתרים קצת בשבילי, אבל אני אעביר לך את זה, כנראה... אני רק אתייחס בינתיים אולי לממש שתיים, שלוש שאלות מרכזיות שראיתי, ואתייחס ממש בשפת מברקים. כמובן, תקשיבו, אנחנו פותחים פה משהו שהוא א', עמוק מן ים, סיפור גדול עם הרבה מאוד סעיפים ועם מוגלה של 50 שנה. רגע, לא שנייה, חיים של 75 שנה, מ-45. אבל רק אני אגיד משהו אחד, אנחנו גם לא, המטרה שלנו פה היא לא, כמו שאמרתי, אין לנו פתרונות, אבל אנחנו גם לא רוצים להגיש כתב אישום. כתבי אישום מגישים כל הזמן בכל מקום. אנחנו מבקשים קצת ככה לסדר. אני שוב אומר, אני לא בא לזה, זאת אומרת, לסדר עכשיו, לא, אני לא, אפשר להתווכח האם יש ערך ללימוד תורה או ערך לא ללימוד תורה, ערך לצבא או ערך לצבא, אפשר וצריך וראוי, אבל אנחנו קודם כל מבקשים בשלב הזה באמת, קודם כל להכיר, להכיר קצת את ה... מי אמרנו חזון איש והרב שח מצד אחד, אנחנו נכיר את החילוניות מהצד השני, כולל את הגישה, את הגישה, טוב, אני אדבר על זה בשבוע הבא, לא אדבר יותר מדי. חיים, בוא תענה ממש לשתיים, שלוש שאלות. אני ממש בקצרה, כי אנחנו כבר לקחתי הרבה מאוד זמן. לא נורא, זה בסדר, זה היה חשוב. אני כן רוצה לומר כך, לגבי חרדיות חול, שזו שאלה שתמיד נשאלת, אני רוצה להגיד שחרדיות חול, א', כמו במדינת ישראל שיש חרדיות מרובת גוונים, גם בארצות הברית יש חרדיות מרובה גוונים. אבל מכיוון שאמריקאים תמיד היו טובים בשיווק, אז הם שיווקו לנו חרדיות מסוג אחד. מי שיהיה במונסי, ומי שיהיה בסאטמר, ומי שיהיה בקריית יואל, יראה חרדיות אחרת לגמרי. הישיבה הכי גדולה בעולם לא נמצאת בארץ ישראל, היא נמצאת בניו ג'רזי. כלומר, חרדיות חול, שלא תהיה לכם, לא יהיה לכם לרגע אשליה, שחרדיות חול היא פחות חרדית. נכון, יש בחול שכבה מסוימת של חרדיות מודרנית שמתרכזת בהחלט במקומות שאנחנו מכירים ואוהבים לדבר עליהם, ניו יורק, כן, מיאמי וכו', ושם אנחנו יכולים לראות חרדי שהולך במנהטן וכו' וכו' וכו'. זאת לא כל החרדיות. החרדיות, אנחנו יכולים לראות שהחרדיות בחול, מדדי עוני שהולכים ומחמירים, אנחנו יכולים לראות כניסה צומחת לחברת הלומדים, כלומר, גם חרדיות חול במידה רבה היא מרובת גוונים. הערה נוספת שדווקא כתבה הרבנית ימימה ודיברה על החרדיות הספרדית, אותה חרדיות מכילה. ואני רוצה להגיד, נכון, אם יש
משהו מרכזי שמבחין בין החרדיות המזרחית לחרדיות האשכנזית. א', חרדיות מזרחית למעשה זה די אוקסימורון. לא היה מעולם חרדיות מזרחית. ניסים לאון קורא לזה חרדיות רכה, משום שחרדיות מזרחית זאת המצאה ישראלית בעצם, שנוסדה כאשר החרדים תלוו את המזרחים בתוך עולם הישיבות הליטאי. אז אין כל כך דבר כזה חרדיות מזרחית, אבל החרדיות המזרחית שאנחנו רואים באמת, שיטת הרב עובדיה יוסף הייתה שיטה של באמת ניסיון להכיל, ניסיון לקרב, ניסיון לקחת את החרדיות ולצאת איתה החוצה. זאת לא השיטה הליטאית. השיטה הליטאית היא להפך, להתכנס, להתגדר במה שאנחנו מכנים יבנה וחכמיה. תפיסת יבנה וחכמיה אמרה, אנחנו להציל את כל המדינה כבר לא יכולים. ומכיוון שכך, אנחנו מתכנסים פנימה, סוגרים עדפים, ומה שאנחנו עסוקים זה בעיקר להציל את עצמנו. והדבר האחרון כמובן זה הערבות ההדדית, ובזה אסיים. השאלה נשאלת תמיד, החרדים אין להם אחריות, אין להם ערבות, האם זה הוגן שאדם פלוני, כמו שאמר בן גוריון, ילך וימית את עצמו בצבא, ואחר חברו יהיה רק בעולם הישיבות? התשובה לכך היא מבחינה חרדית, ולכן, אני אגיד לכם, הרבה אומרים לחרדים, אחיכם יצאו למלחמה ואתם תשבו פה, תרבות אנשים חטאים, כמו שאמר משה לבני גד ובני ראובן. זה מה שאתם עושים, אתם... צריך להבין, מבחינה חרדית, לימוד התורה, זו ההשתתפות בהגנה על האומה. זה חלק מערך הלוחם. לא המערך הלוחם על גבולות המדינה, לא, אבל כן חלק מהמערך שתפקידו להגן על האומה. וכמו שאותו אחד שיושב במרכז השליטה ומטיס מטוס ללא טייס, אנחנו מבינים שהוא מגן על, על המדינה, כך אומר לעצמו החרדי, שאני לומד דף גמרא, אני מגן על האומה. לא ביום יום אולי רואים את זה, אבל בעוד 1,000 שנה יראו את זה. זאת התפיסה החרדית. תפיסה עם היסטוריה של 2,000 שנה, ועם אידיאולוגיה של עוד 2,000. תודה חיים, וכדי שהעסק יהיה עוד יותר מסובך, אז אני חייב להגיד שהחילוניות כחילוניות יצאה, אנחנו נדבר על זה, אתם יודעים בשבוע הבא, אבל החילוניות בהחלט ראתה את עצמה כשתת נגד בכלל הגישה הזו, והרחיק את עצמה מכל ה-2,000, נכון? אנחנו מדברים מהתנ"ך עד לפלמ"ח, אנחנו נדבר באמת, עכשיו שוב, אנחנו, אפשר פה לחיים בורק, תעשה מיוט לכולם ותפתח אותי, כי אני שומע, הם טוענים שיש פה רעש. השאלה הזאת, השאלות האלה, אלה רצף של שאלות מאוד קשות. יש פה שאלה שנשאלת שוב ושוב. אז האם אפשר ללכת לאיים, אבל האם זה הגיוני שאי אחד ייסע על עצמו אי אחר? אנחנו נדבר על זה. אנחנו נדבר על הכל. הדיון, זה אמרנו הדיון השלישי. זה השאלה של מה עושים מכאן והלאה, דיון... ולפי השאלות, ושוב, תכתבו לי גם באימייל האישי, ולפי השאלות אנחנו גם נדבר על חרדיות חול, אגב, יש חרדיות גם אנגליה שלא מזכירים אותה, שהיא גם לא פשוטה, אבל שוב, מי ש... אני חושב שבארץ, וזה חלק מ... גם אני הופתעתי ללמוד את זה, אנחנו מציירים את החרדים האמריקאים כחרדים עובדים, לומדים וכולי, מי שרואה מה שקורה בימים האלה של הקורונה בניו יורק, ואת המלחמה שאסר המושל, מושל מדינת ניו יורק, על, וראש העיר, על החרדים, בין השאר ב-770, והמלחמה נגד השמחת, נגד שמחת תורה, והדברים שעשו, והשוטרים שנכנסו פנימה, מי שעקב אחרי זה יכול היה לראות שמה שקורה אצלנו, קורה שם. וגם שם העניינים מגיעים לכדי רתיחה. סליחה רגע אחד, סליחה רגע אחד, אני חייב רגע אחד להתפרץ. כן. אתם בשיחה הזאת נותנים משקל לא נכון לדעתי להשוואה הזאת בין חרדים לחילונים, משום שהחרדים יש להם אמונה, אבל יש עוד אמונות מתחרות כמו מוסלמים וכמו נוצרים, ואני חושב שרגע אחד צריך לדבר, לעלות רמה אחת, לדבר על שלושת האמונות האלה או על אמונות בכלל בתור משהו שהאם הוא, האם יש אחת שעדיפה על פני אחרת בישראל, ואם כן, למה לתקצב
אותה, ואם לא, למה מתקצבים אותה, וכן הלאה, כי אנחנו כרגע דנים, יוצאים מתוך נקודת הנחה, שהנושא הזה של העדפת האמונה הספציפית, החרדית, היהודית, במדינת ישראל, היא תקינה, וכל לא, היתר לא. לא, לא, אז זה לא. אז נועם, אני עוצר אותך. קודם כל, אנחנו נדבר בשבוע הבא על החילוניות. אבל אני רק אגיד לך, אנחנו מתעסקים פה, לא, לא, רגע, רגע, אנחנו מתעסקים פה בשסע אחד. השסע נקרא לו הפנים יהודי. לא בטוח שזה השסע החשוב מכולם. לא בטוח, הוא בטוח לא השסע לאומי, ואני גם בא מהמקום שמי שלחם איתי והוא דרוזי, אני עד היום מרגיש קרוב אליו, הוא הכי, לא פחות, הרבה יותר מאשר מי שלא נכנס לאוהל שלי בצבא. אנחנו גם לזה נדבר. גם לגבי נוצרים, אני חייב להגיד שהיום בישראל זה קצת פחות לצערי. המספרים מראים שאנחנו הולכים, הנוצרים הולכים ועוזבים אותנו, אבל אנחנו, זה לא המטרה פה. המטרה, עכשיו ברצינות, המטרה היא לבוא, קודם כל להכיר את המקום הקטן הזה. עכשיו, יכול להיות שזה השסע הכי פחות חשוב, אבל בוא נדבר רק עליו בשלב הזה. יש לנו הרבה שסעים בחברה, אבל הנה בוא, נועם, אנחנו נפתח את זה. אני מבטיח שננסה לענות לכמה שיותר. עכשיו, מי שאומר שיש פה השטחה, אנחנו עוד לא דיברנו מה זה חילוניות. חילוניות, אני כבר מקדים ואומר, חברים, חילוניות זה לא רק לא. חילוניות זה לא שלילה. אני לא חילוני כי אני לא שומר שבת, ואני לא חילוני כי אני לא אוכל כשר, ואני לא חילוני כי אני לא לומד תורה. חילוניות זו אמונה בפני עצמה. היא אמונה. אני לפחות אתאר את החילוניות שלי. עכשיו, השאלה אם גם החרדים יגידו כך. זה בסדר, מותר, פרופסור פעל. מותר מאוד, אין בעיה. אנחנו גם לא בטוח, אגב, אבל בואו רגע נהיה כנים. אני חייב להגיד לכם משהו לפני שאני עובר למאיר מרגלית. כשאני מתחיל לעבוד עם סטודנטים שלי בעריכת דין קהילתית באוכלוסייה חדשה, אני שואל אותם, בואו תספרו לי, נותן להם דף של שאלות, מה מאפיין את האוכלוסייה. בירושלים זה מאוד קל. מה אתם חושבים על החרדים, מה אתם חושבים על החילונים, מה אתם חושבים, זה כל אחד עובד תמיד בקבוצה אחרת. אלה שנותנים תשובות הכי טובות, עם סימני קריאה בסוף, זאת אומרת, החרדים הם א', סימן קריאה, ב', סימן קריאה, ג', סימן קריאה, או החרדים אצלנו בקבוצה חרדים שאומרים לי את זה על החילונים, עם סימן קריאה, אני אומר להם, חברים, זה אומר שאתם לא מכירים את הקבוצה. זה אומר שאתם, אם אתם בטוחים, אם אתם לא רואים את הגוונים, זה אומר שאתם מסתכלים מרחוק מדי וחיים מסטיגמות מדי. אם אתם חושבים שכל החילוניות היא אותה חילוניות, אתם מתבלבלים. ומי שחושב על ציונות דתית שכולה זה ציונות גדולה, כולה נראית אותו דבר, כולה גוש אמונים, כולה זה, אז חבר'ה גם לא יודעים. אז אנחנו פה נשתדל. עכשיו, אני חייב להגיד לכם שאני מקבל פה הערות על הסקירה של חיים מהצד החרדי שגם לא מרוצים. זה בסדר גמור, חברים. שמדברים בחברה. כן, לא יודע אם צודק. אתה נותן, אנחנו לא מתיימרים לומר שום דבר, למעט, בטח בנושא מדעי החברה, מה שאנחנו חושבים שהוא המדויק בעינינו. האם זה נרטיב יותר טוב מנרטיב אחר? לא בטוח. אני רק רוצה לומר שברור, יובל, זה רק ברור, שכאשר מדובר על שיחה כל כך קצרה, על נושאים כל כך משמעותיים ועמוקים, ברור שיש בהם הכללה, ברור שיש בהם סעיפים ותתי סעיפים, שעל כל אחד מהם אפשר להתווכח כשלעצמו שעות. ולכן, זה, קחו את הדברים. אגב, זה יפה, מי שעוקב אחרי האמירות פה, אז רואים גם, קודם כל, מה זה חילוניות? זו שאלה מאוד קשה, חברים. כמו שמה זה חרדיות זו שאלה קשה, ומה זה חרדיות ספרדית זו שאלה קשה. ומאיר בוזגלו להגיד אותו דבר, אנחנו נשתדל כמה שנוכל, בשלושה מפגשים של שעה ורבע, אני לא בטוח, אבל זו ראשית, חברים, אנחנו, זה ראשית מסע. זה לפחות לתת את המסד הראשון. אבל כי רצינו שזה לא יהיה ממש, כי אני לא יודע כמה הצטרפו, יוכלו להצטרף לכל דבר, אז ביקשנו היום גם מדוקטור מאיר מרגלית, שהמאמר של חיים זיכרמן שפורסם בידיעות ובוויינט, הכעיס אותו, אותו מאמר שהוא אמר, תרבות האם נפלה. חבר'ה, הקורונה גילתה, אין איים, אין איים. כי אם יהיו חולים בבני ברק, הם יטופלו באיכילוב של תל אביב. אז אי אפשר כבר לדבר על איים, ודוקטור מרגלית זה הכעיס, ואני מעביר עכשיו את הדיבור אליו. שוב, רק אני מבקש מכולם, חברים, גם בגלל שמקשיבים לנו בקווי תקשורת, לעשות מיוט אם אפשר. אני שומע מישהו פשוט שזז. ואני רואה את כל אלה שמבקשים לדבר, אני סביר שזה לא יקרה הערב, אבל אני מבטיח שאנחנו נשתדל לעשות, לעשות זה, כן? אגב, עידית ברוך כותבת סתם הערה, אי אפשר לדבר על איים בעולם, כולנו מחוברים. הרב אברהם יהושע אשל, שאני מאוד אוהב אותו כי הוא היה איש זכויות אדם גדול, הוא זה שצעד עם מרטין לותר קינג,
הוא זה שטבע, ואגב, האורתודוקסיה רודפת אותו, הוא זה שטבע את אף דת היא לא היא, את הביטוי הזה. והתחיל את השיח, את הדיאלוג הבין דתי. מאיר, בבקשה. תודה ליובל ותודה לחיים, ואשתדל לדבר בקצרה כדי לאפשר לציבור פה להתבטא יותר. יובל הציג אותי כאיש מרץ, לא התכוונתי דווקא מהזווית הזאת להיכנס לדיון המעניין הזה, אבל מי שמצפה או מי שחשב שבשל היותי איש מרץ אני הולך להתנגח עם חיים זיכרמן, אז צר לי, אני עומד לאכזב אותו. אני... אגב, מאיר, אני לא ציפיתי לזה, כן? להפך, אני מבין לדעת לך. לא, בסדר. אוקיי. אבל אם מישהו מהקהל חשב, הנה סוף סוף... לא, אנחנו לא אוהבים, אגב... לא, לא, מי שמצפה פה לשיח של פופוליטיקה שהיה, זה לא המקום, חברים. כן, אבל לא זו בלבד שאני לא אתבקח איתו משום, לא מטעמים של נימוס או פוליטיקלי קורקטלי, אלא משום שאני מסכים למהות של הדברים, ואני שייך לאותם האנשים שאיך אומר אותו משפט ידוע, עליכם הטיפת דמי האחרונה כדי לאפשר לחרדים לקיים את אורך חייהם בלי הפרעות ובלי הצקות, ואין לי זכות כחילוני לומר לחרדים, לערבים, לנוצרים, לבודיסטים, איך החיים שלהם אמורים להתנהל. אלא מה, איפה בכל זאת המחלוקת שלי עם דברי זיכרמן? הוא דיבר על אותה ספינה שבה יהודים, ערבים, סליחה, חילונים, חרדים, ערבים, כולם שתים בסיפון שונה. אוקיי. לאונייה הזאת קוראים טיטניק. צר לי, חיים, האונייה הזאת הולכת לקראת אסון. אחרי כל כך הרבה שנים, הגיע הזמן שאנחנו נודה בעובדה שהעסק לא עובד, כי גם אם אנחנו באותה סירה או באותה אונייה, הריב על מי יהיה... מי יוביל את הספינה ולאיזה יעד הספינה תוביל, הפכה את המציאות הזאת לבלתי נסבלת. כלומר, אנחנו לא הולכים לשום מקום. וזה לא פלא, לא פלא. אנחנו, כל מערכת היחסים בין חרדים לחילונים נולדה בחטא. הרי אתה צודק שבדור הראשון היחסים היו פחות או יותר סבירים, אבל מה החוכמה? החרדים היו מעטים, היו חלשים, אז כמובן שלא יכלו להרים ראש, וכולנו יודעים מה בעצם הייתה המוטיבציה של בן גוריון, כאשר הוא אפשר לחרדים להיכנס להסדר הזה של לומדי תורה, פטור מצבא. הוא אמר את זה מפורשות, זו אסטרטגיה כדי לבלוע אותם, לא כדי להכיל אותם במובן הפלורליסטי של המילה, אלא כדי לבלוע אותם. אז מערכת יחסים שמתחילה בחטא, לא פלא שמגיעה בימינו אנו לאן שהגיעה. אני לא קונה את הנושא הזה שהקורונה הוכיחה שכולנו היא אחת גדולה, או יבשת אחת גדולה, או אוקיינוס. לא, זה דווקא ההפך, בעיניי זה הוכיח שבין האי החרדי והחילוני והערבית, אין כמעט שום גשר שמחבר ביניהם. וזה בסדר, זה בסדר, כי העולם החילוני החליט על פי חישוב הסיכונים שלה, שאוקיי, צריך לשמור על הבריאות, אבל הכלכלה היא לא פחות חשובה. ולכן החליטו בשם הכלכלה, אז לפתוח פה מרכזים, ואז כמובן שזה יצר הדבקה. העולם החרדי יחליט ש... יש פה איזשהו מכתב, מכתב של בן גוריון, כן. כן, צירפתי לדבריך את מכתב הסטטוס קוו המפורסם. שבן גוריון שולח לסוכנות, לחרדים, כדי לגייס אותם שלא יתנגדו למפעל הציוני, ולא יצביעו, ולא ישמשו ככוח נגד
שיצטרף לפלסטינאים. אני רק מצטרף, תמשיך לדבר. כן, יופי, יוצא מן הכלל. אבל מה שהתחלתי להגיד זה שאם מותר לחילונים להחליט שבשם הכלכלה צריך גם כן לסכן חלק מהאוכלוסייה, אז מותר גם לחרדים להחליט שבשם ההלכה מותר גם לסכן, כפי שמותר גם כן לאוכלוסייה הערבית להחליט שבינם חתונות, אירועים הם בנפשם, ולכן גם אם ישלמו על זה מחיר, הם רוצים לשלם אותו, זה בנפשם. עכשיו, יש פה הפרעות, אם אפשר לסגור מיקרופונים? חלק בא ממני, אבל חלק זה לא ממני. חיים, אם תוכל לעשות פניות? אוקיי. עכשיו, אני רוצה אולי לומר את זה מזווית מאוד אישית. הייתי חבר מועצת עיריית ירושלים במשך שתי קדנציות, ומצאתי את עצמי כחילוני מוחלט, מחליט החלטות על, על גורלם של חרדים וגורלם של ערבים. אני לא יודע באיזה רשות אני יכול לבוא ולהחליט שסכום כסף מסוים צריך ללכת לישיבה ספרדית או ליטאית, או למה צריך ללכת למקווה ולא לתלמוד תורה, כפי שאני גם לא הבנתי למה חרדים ש... או ימנים שהיו רוצים לסלק את הערבים מהעיר, צריכים להחליט אם יהיה להם תאורה בשכונה כזו או מדרכה בשכונה אחרת. למה אני חותר? בירושלים אני תמיד טענתי, צריך לחלק את העיר כדי שכל אחד מהמגזרים ינהל את עצמו, רק הוא יודע מה טוב לו, רק הוא יודע מה הצרכים שלו, אשר על כן בואו ניתן לחרדים להחליט בעצמם מה יעשו עם החיים שלהם, עם הכסף, לערבים ולחילונים. ואותו דבר אני אחר כך הבאתי במאמר שפרסמתי לפני מספר ימים. אני טוען שאת המדינה צריך לפרק. ואתם תגידו לי על מה האיש הזה עוזב, בסדר, זה תרגיל אינטלקטואלי, אני רשאי זאת, ואם אולי בעוד 50 שנה יתברר שזה בעצם יהפוך למציאות, אבל אני צריך, אני חושב שהניסוי הזה של כולנו עם אחד כשל. הניסיון ליצור כללים חדשים שיסדרו את מערכת היחסים בין חרדים לחילונים, אין לו תכלית. כבר 70 שנה שאנחנו רואים שזה לא עובד, למה שפתאום אנחנו נמציא איזושהי נוסחה חדשה שתאפשר לנו לחיות ביחד? אין לזה עתיד, אשר על כן בוא ניפרד בשלום, שנקים קונפדרציה ישראלית, שבו יהיה אוטונומיה לחרדים, לחילונים וגם לערבים. כל אלטרנטיבה אחרת תוביל אותנו למלכות ישראל ומלכות יהודה, ואנחנו יודעים איך המלכויות האלו סיימו את הקריירה שלהם, ולמען ילדינו, בוא ניפרד בשלום. מאיר, אני רק רוצה שתתאר, זאת אומרת, אתה אומר, מה שחיים אומר, קריסת האיים, אתה אומר הפוך, אנחנו צריכים להגביע את החומות, אני... ועוד יותר לנתק את הגשרים בין האיים, והשאלה שלי אליך, מאיר, זה מה זה אומר? שהבית חולים של 100 שערים יטפל רק בחרדים, ואני שגר בשכונת נאיות בירושלים, יהיה לי בית חולים חילוני, ואם החרדים יחלו מאוד בקורונה, הם יישארו שם, ויקחו את הסכנה עליהם, ואני אשאר אצלי, אני מנסה, בכוונה, אתה לקחת את זה להקצנה, אז אני גם לצורך האתגר, שואל אותך, זאת אומרת מה? זה מה שיהיה? זאת הפרקטיקה? הם ימותו בבית חולים שלהם, או אפילו לא, כי לא, אין להם רופאים בהכרח, ואין להם זה בהכרח, ואין להם כל מיני כאלה, ואני אשאר בשלי, אני מנסה להבין, לאיפה אנחנו הולכים? לפי הדמיון שלך כמובן, כן? תראה, העובדה שאנחנו, אם אנחנו ניפרד, זה לא אומר שאנחנו לא נוכל לשתף פעולה, ולנהל חיים משותפים. העיקרון הוא שבאזור החילוני אני אחליט, איך אנחנו נחיה, באזור החרדי, איך החרדים, ואם אני
אגש לאזור החרדי, אני אנהג כחרדי, וחרדי שירצה לחיות אצלי באזור החילוני, יחיית על פי הכללים שלי. כמובן שיש שיתוף פעולה, אי אפשר בלי אותו שיתוף פעולה. אז מה ההבדל בין עכשיו לבין הקורונה? תסביר לי עכשיו, זאת אומרת, בקורונה הם נוהגים כמו שהם רוצים, עזבו, נניח שאין משטרה. המשטרה לא אוכפת שם, אנחנו נדבר על הבעיות האלה במפגשים הבאים. אבל מאיר, לשיטתך, הם ממשיכים שם ללמוד תורה, הילדים שלי דווקא נשמרים, בסדר? אז מה זה אומר? מה ההבדל? מה ההבדל בין מה שקורה היום לבין מה שאתה בצפי המדומיין שלך? אני רוצה להיות עורך דין למאיר, ואני עורך דין בלב כבד למאיר, לא בלב קל, משום שאני חושב שיש כאן היום, אנחנו נמצאים בנקודת שבר שממנה יש שתי תזות מנוגדות, שלמעשה מאיר מדבר על אחת, ואני מדבר על אחרת. מאיר מדבר על תזה שאומרת, אנחנו הולכים ונפרדים זה מזה, וצריך לעודד את ההיפרדות הזו. עכשיו, יש גם רמות להיפרדות, גם בהיפרדות יש תהליכים. אז בהסכמי אוסלו, קבעו איך עושים את ההיפרדות הזאת, ויש היבטים שונים לכך. אבל התזה השנייה אומרת, אנחנו צריכים דווקא לחשוב כן איך חיים ביחד. כמובן, כמו בכל תזות, בסוף המציאות היא משהו באמצע. אני גם לא הולך להשיב לך מאיר היום, משום שאנחנו, אני חושב שיש לי מה לומר על זה, ואני אומר את זה במפגש השלישי, שבו אנחנו נדבר על מה עושים מכאן, אבל אני מסכים לגמרי, אני מסכים לגמרי עם העובדה שאיתה פתחתי, שהקורונה היא מעבדה שהציפה לחברה הישראלית, שמה לה מראה מול העיניים, והיא ראתה לנו בעצם את הסיטואציה הלא פשוטה הזו, והבנה שאנחנו צריכים לחשוב שוב על מערכת היחסים המורכבת בתוך הבית. השאלה אם הולכים לגירושים, או הולכים לשלום בית, זו השאלה שעומדת כרגע על השולחן. כן, אני מסכים איתך שהקורונה היא מעבדה, אבל במעבדה הזאת, אני מושפע ממה שקורה במאה שערים, כפי שאני מושפע ממה שקורה גם כן בעזה ושכם ובקלקיליה. אם אתה כבר מדבר על, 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 זה הוכיח שכולנו, לא יודע, עם אחד, לא, כולנו, אם כבר, אז כולנו גזרה אחת, אזור אחד, מזרח תיכוני, ואני לא רואה שאתם שואלים את עצמכם, אולי כדאי למצוא גם כן איזשהו מודל חדש במערכת היחסים שלנו עם העם הפלסטיני. אז לא, כפי שהיום גם פלסטינים באים לישראל ומקבלים טיפול כאן, כי אנחנו מבינים שאנחנו שורים אחד בשני, אז כמובן שאותו חרדי שאין לו בתי חולים במאה שערים, אז הוא יבוא גם כן להדסה לקבל טיפול, כי כולנו בקטעים הללו בוודאי מחוברים אחד לשני. מכיוון שבאמת יובל, זמננו קצר מאוד, ואנחנו רוצים גם לשמוע את ריקי, אז... לא, אנחנו את ריקי בדרך הטלפון, הגענו למסקנה שאי אפשר יהיה לשמוע, אתם לא שמעתם את ההערות של האנשים, את ריקי אנחנו נעביר, היא תעלה בזום, אנחנו נמצא זום שהיא תוכל לעלות בו, ואפילו נפתח משהו כזה במוצאי שבת אחד מהקמפוסים, והיא תדבר משם. אבל אז ריקי השבוע לא תהיה, מאיר, אבל לשאלתך, ושוב, אני דווקא הייתי שמח שהמפגשים האלה, אנחנו, יש לנו כמובן תנתיה, כי הכל שלוב בהכל, אבל בואו נדבר עכשיו, גם נועם אמר את זה לפני, וכמובן הכל דברי אמת, אבל בואו באמת נדבר רק על ה-16 הזה. וב-16 הזה, מאיר, השאלה שלי כזאת, כי כאשר בא, כאשר אני עכשיו בבית החולים שלי, בשערי צדק נניח, כן, סתם, נגיד הדסה שיהיה יותר קל, אצטרך, יש לי מיטה אחת בבית חולים באזור החילוני, אם אני מפליג בה לפי הספינה שלך, מפליג על גבי הסיפון שלך, אז ברור, בטח זה ברור היום גם מול הפלסטינאים, שאת המיטה הזו יקבל החילוני ולא החרדי. האם מאיר זה מה שאנחנו אומרים בעצם? לא, לא מה שאמרתי ואני גם לא מסכים. השיקול יהיה שיקול מקצועי ורופא יחליט מי מהשניים הוא יזכה במיטה על פי מצב בריאותו. אין חלוקה בפני, בפתח, כל החלוקה הזאת היא מסתיימת בפתח,
פתחו של בית חולים. אז עכשיו אני... שנייה. אני רק אאתגר אותה, אני רק רוצה לאתגר. זאת שאלה, אני יודע מה הפרקטיקה היום, אבל אנחנו, אני גם מלמד תורות מוסר, שאלה מאוד קשה, האם באמת אדם שסיכן את עצמו, ואדם שסיכן את עצמו במודע, ואדם ששמר על עצמו במודע, האם זה לגיטימי, גם מבחינת אינסנטיב ותמריצים לעתיד, ששניהם יעמדו באותו תור? שאלה לא קלה בכלל. זו שאלה מורכבת מאוד, שגם דוקטור גיל סיגל כתב עליה עכשיו מאמר. פרופסור גיל סיגל, אני רק רוצה להתייחס למאיר, ולומר, תראה, אני חושב שיש לי מודל אחר, אני אדבר עליו כאמור במפגש השלישי, אבל אני רק רוצה לומר משהו לגבי מודל האוטונומיות. ומודל האוטונומיות זכה לעדנה בשבועות האחרונים, כפי שלא היה מעולם במדינת ישראל. אבל אני רוצה לומר לכם, שיש בעיה אחת עם המודל הזה, וזה שהציבור החרדי גדל. ואם אתה חושב שאתה תוכל באיזושהי דרך ניסית, לשים איזשהו קו גבול, בתוך שכונות בירושלים, הבעיה היא שהדמוגרפיה תהרוג את זה. הדמוגרפיה תהרוג את זה מהסיבה שהאוכלוסייה החרדית הולכת וגדלה, ואתה בסוף תמצא את עצמך עם אי שהולך ומצטמק, הולך ומצטמק, ומי שעוטף אותו זה בעצם איים אחרים שהולכים וגדלים. אז כך בחשבון שהאוטונומיה הזאת יכול להיות בסוף תוביל אותך למקום שבו אתה תישאר קטן מאוד, עם הרבה מאוד אוטונומיות גדולות מסביבך. טוב, נותנו לנו, אני רק אגיד עוד יותר סיבה לחילונים להיות, אני לא בטוח שהיום, אני אדבר על זה שבוע הבא, אין קבוצות בחילוניות שרוצים להיות מיעוט, שלא רוצים יותר את האחריות של החברה, ושלא מוכנים להתפשר, זאת אומרת להכיל, אלא רוצים לחיות בדיוק את חייהם. בבקשה מאיר, ואני אפתח את זה, אנחנו קצת, אני ברשותכם, ברשות כל הנוכחים, אנחנו נפתח את זה ל-2-3 שאלות, אלא אם כן אתם רוצים שנסגור את זה בדיוק בעוד 3 דקות, אם זה בסדר ניתן עוד 10 דקות, ואני מבטיח שנקצר את זה כמו שאנחנו אומרים לסטודנטים במפגש השלישי. כן, חיים. מאיר, סליחה. אני רציתי רק לסיים בירושלים עם מיקרוקוסמוס של כל מה שקורה במדינה, ואנחנו רואים את התהליכים האלו בירושלים, אבל אנחנו גם רואים בירושלים שגם כן הערבים הולכים ומתפשטים מבחינה דמוגרפית, תוך עשור כנראה הערבים יהיו 50% מאוכלוסייה. עכשיו, אני לא יכול בגלל הסכנה בין מלחאות שביום מן הימים החרדים יהיו פה רוב, אני לא יכול על בסיס הפחדות שכאלה לקבוע לי השקפה או מדיניות. אני רק אומר לך שאם ביום מן הימים המצב יגיע לידי כך שאני לא אוכל לחיות על פי השקפת עולמי, אז איך אמרנו, העולם הוא גדול, רחב, ואני אחפש את עצמי מחוץ למדינת ישראל. זה בעצם, לשם התהליכים האלו מובילים אותנו. ועם כל הצער שבמהלך הזה, אוקיי, אם הדמוגרפיה תוביל אותי לסיטואציה הזאת, זה מה שיקרה. אני חושב שאנחנו צריכים להתחיל להשתחרר מההתניות הציוניות הללו שבאש ובמים, מפה אנחנו לא זזים. אני לא שם. אתה אומר, מאיר, שהרמת ידיים. בבוא היום, אם לא תהיה לי ברירה, אז אני לא מרים ידיים, אני לוקח את עצמי למקום אחר, לא מרים ידיים, ממשיך לפתח את עצמי במקום אחר. טוב. אבל, ואני מסיים, יובל, במשפט אחד, כי לי ולמאיר יש ויכוח. אמנם הוא ויכוח מעל גבי העיתון, אבל הוא ויכוח. והוויכוח הוא, שכשאני דיברתי על תרבות המערב, אמרתי, יש תרבות חרדית ויש תרבות המערב. במרכזה של התרבות החרדית עומד האנחנו, במרכזה של תרבות המערב עומד האני. מה שמאיר אמר, זה, הוא חלק עליי מאוד, הוא אמר לי, איך אתה יכול להגיד שבמרכז תרבות המערב עומד האני? מאיר, מה שאתה אמרת עכשיו במשפט האחרון שלך, אמרת את תרבות האני במשפט אחד. אם אני לא אגיש אותך להגשים את עצמי, אני אלך למקום אחר. חיים, אנחנו הגענו לקו, אנחנו מכבדים את הזמן של האנשים. אני אדבר בשבוע הבא על החילוניות, ומאיר יכולה להצטרף וגם אחרים,
גם את הגישה שלנו לגבי האם זה אנחנו, האם זה אני, מהי האחווה המפורסמת, שאלות קשות מאוד חברים, נרשמו הרבה, אבל אני ממש מצטער, אני מתלבט, טוב בואו ניקח בכל זאת שניים, משה ליפל, חרדי גם, נכון, משה? רגע, אני עכשיו לא רואה מאיפה הוא. משה, שומע אותי? כן, כן, שומע. הנה, בבקשה, משה. אני אומר שהקורונה דווקא יצרה... הקורונה דווקא יצרה איזושהי הוכחה לתזה שאנחנו תמיד, הציבור החרדי תמיד טוען, שבעצם אנחנו משרתים את המדינה דרך לימוד התורה. העובדה, כמו שחיים אמר, שהוא שאל את אבא שלו, ואבא שלו ענה לו שהמרכולים פתוחים, כי חייבים, אנחנו חייבים ללמוד תורה. יש אמרה מפורסמת ששואלים, למה לא שואלים טייס, לפני שואלים למטוס, אם יש לו רישיון טייס. והתשובה היא, מאחר שהטייס טס איתך, אז בטח יש לו רישיון טייס. העובדה שהציבור החרדי הוא חלק מהמחלה. אנשים מתים אצלנו מהמחלה, חולים במחלה, סובלים מהמחלה. זה לא נפרד מאיתנו, זה חלק מאיתנו. ולמרות הכל, גדולי ישראל החליטו מה שהחליטו לגבי הלימוד של ילדים, ואני אומר לכם שכאבא לילדים, ולמרות שאני... אם אתה יכול לא לזוז, פשוט אנשים זה גם קשה מבחינת הזה. אוקיי. פשוט אתה מזיז את המצלמה כל הזמן, ולאנשים קשה. בסדר גם. אני אומר, מאחר ואנחנו חלק מהעניין, אדרבה, הנושא הזה של לימודים לילדים, החשיבות של לימוד תורה, הקורונה, אני חושב שהיא נתנה את ההוכחה לכל מי שחי פה במדינה הזו. מי שדוקטור מרגלית, שמדבר על היפרדות, על איים, יודע שזה לא משהו מעשי. אנחנו ביחד לטוב ולמוטב, בין אם נרצה ובין אם לא, בין אם נאהב את זה, בין אם נאהב את זה ובין אם לא. אנחנו, לדעתנו כמובן, ולהשקפתנו, וזה מה שהוכיח את עצמו במשך אלפי שנים, מה שייחד את עם ישראל זה תורתו, והדבקות בתורה, זה לימוד התורה, זה הערכים של התורה, שחלקם הגדול התקבלו כערכים אוניברסליים אגב. זה התפשט בעולם, זה כמובן, זה היום, יש לזה מקום גדול מאוד בציבוריות הישראלית, ואני חושב שהקורונה הייתה הזדמנות להוכחה, שאומנם אנחנו חלק מהציבור הישראלי, אבל יש לנו ערכים שאנחנו לא מבטרים עליהם, את הניהול סיכונים אנחנו גם כן מוסרים בידי גדולי הדור, שהם בעצם מכריעים אם הילדים שלנו יחזרו לחיידר או לא יחזרו לחיידר. האובר שיטוריות שאנחנו נחשפים לו וממילא ההתנהלות של כל גופי האכיפה כלפי הציבור החרדי, אני חושב שזה נושא שיש לדון בו בנפרד. אני לא חושב שזה עוזר משהו לשיח שבין חרדים חילונים. אני לא חושב שזה יעזור כלום וישנה את הגישה של המגזר לנושא של ההתייחסות לקורונה ולכל הפרודוקטים שקשורים אליה, אבל אני חושב שבהחלט הקורונה לימדה אותנו שאנחנו לא עושים דווקא, כי אנחנו נמצאים על המטוס ביחד עם הטייס. אם אנחנו עושים ככה, כנראה שלטייס יש רישיון, הוא לוקח בחשבון נכון, כמו שכולנו לוקחים בחשבון. אנחנו עולים על מכוניות ונוסעים, למרות שאנחנו יודעים שיש 500 הרוגים בשנה ממכוניות. זה שיקול שכנראה אנחנו צריכים לקחת אותו בחשבון. ועכשיו, כמובן שכולם יודעים מה המשמעות של ילד חולה. אתה יכול להסביר מי זה הטייס? הטייס מבחינתנו זה גדולי הדור, שהם, יש להם את השיקול דעת במקרה של החמרה או של שינוי מצב. הם מנווטים את המטוס, הם מנווטים את הספינה, והם, יש להם מבחינתנו את הסמכות להורות לכאן או לכאן. איפה יש להם מידע? מה זה?
מאיפה יש להם מידע? מתברר שהמידע, שוב פעם, אני לא רוצה להתייחס לגדול כזה או אחר, או למי שאומרים בשמו דברים כאלה או אחרים, ואל תנסה לקחת אותי לפינות האלה, כי אני לא אלך לשם. אבל אני מדבר ככלל, ככלל גדולי הדור, מודעים למה שהם צריכים לדעת, לא פחות טוב ממה שכל מנהיגים של ציבור אחר יודעים ומודעים, במה שקברניטי המדינה וחברי קבינט הקורונה יודעים. כל המידע מונח בפניהם, והם מקבלים את השיקולים שלהם לפי מה שעיניהם רואות ומחשבותיהם מוליכות אותם. אני חושב שהשיקולים שהם לוקחים בחשבון, זה בהחלט גם שיקולים אידיאולוגיים, לא רק שיקולים בריאותיים פרופר, אלא בהחלט שיקולים... אני רק רוצה לעצור אותך ולהגיד שלכתחילה, יובל ואני סיכמנו, שאנחנו לא נדבר על הקורונה עצמה, משום שאני חושב שהקורונה עצמה היא לא המחלה, הקורונה היא הסימפטום של המחלה, ואנחנו רוצים לדבר על המחלה ולא על הסימפטום. טוב, יש פה כמה תגובות רק להערה האחרונה של נועם, ששואלים, ומה מה עושה את השרים בקבינט הקורונה, מבינים בהחלטות שמקבלים יותר מאשר גדולי הדור? איזה מידע יש להם שאין לגדולי הדור? למה אתם מצייתים להם כשאתם, שלא בטוח שהם בכלל, ואנחנו רואים איזו ממשלה יש? טוב, אנחנו, זהו, השאלה אבל שנתי דויץ' כותב פה, מי שמם לקבוע על מצבם הבריאותי של אנשים שאינם מחזיקים באותם ערכים, בערך אותם מילים כותב לי עכשיו מישהו חרדי, וזה אומר שאנחנו הגענו, עשינו פסיעה אחת, רחוקים מאוד מלהגיע, מלהגיע להמשך. משה ליפל, תודה רבה לך. אנחנו בשבוע הבא, אנחנו נדבר קצת על הצד החילוני יותר, ונציג גם שם השאלות, וכמו שפה עלו הרבה דברים, אנחנו לא הצלחנו לצערי להעלות אותם לזום גרופ, אני מצטער, של חיים לא מייצג אותי, ומשה ליפל לא מייצג אותי, וזה לא מייצג אותי, אני מניח שבחילוניות זה אפילו יהיה עוד יותר קשה, עוד יותר קשה, בגלל המהות של החילוניות שהיא לא מייצרת אורתודוקסיות, לפחות עד לזרם הפרוגרסיבי בשנים האחרונות, אבל אנחנו נדבר גם על זה. אני רק רוצה להציע, יובל, אני רוצה להציע, שמכיוון שבאמת יש הרבה מאוד אנשים, וקשה לנו להתייחס לכל הדוברים, אני מציע שמי שרוצה שנתייחס לנושא מסוים, שהוא במסגרת השיח שלנו, יכתוב לנו מייל במהלך השבוע, ואנחנו נכתוב עכשיו בצ'אט את המייל שלנו, ובשמחה נתייחס לזה, יובל או אני, אני רק אומר שבעצם צריך לראות את השיח הזה כמקשה אחת של שלושה מפגשים, שבסופם אני מקווה במפגש השלישי נוכל גם לנסות ולהבין אז מה הלאה. ואני אומר, יש פה כל מיני אנשים שאומרים, אנחנו רוצים לשמוע גם חרדים אחרים וגם חילונים אחרים, זה בסדר גמור חברים, תכתבו בבקשה, תכתבו בבקשה לבקשה את המייל תשלחו במסרון, אנחנו נעשה את זה, אנחנו נעשה את תודה. זה. תודה. בכל מקרה, אני אומר את זה עכשיו גם פה, אלבשן, E-L-B-A-S-H-A-N, אלבשן, אני אשלח את זה, כמו ששומעים אלבשן, שטרודל, אונו, O-N-O, נקודה A-C, נקודה I-L, ממש למייל האישי, בסדר? אנא מכם לא לכתוב ארוך אם אפשר, אלא באמת את הנקודות שאתם רוצים לדבר, ואנחנו קודם כל נשמח להרחיב את הזמנים, ולא לעשות רק שעה ורבע, וגם לכל אחד ש... יהיה ככה זה נפתח, אנחנו לא חושבים שיש לנו שום יתרון באמונה או בצדק על האחר, אלא אנחנו פשוט רצינו להתחיל שיח, ואני מקווה שזה קצת הצליח הערב. אני מאוד מודה לכם שפיניתם את הזמן להתחלת המסע הזה, אותו קישור בכל שלושת המפגשים יעבוד, ואנחנו גם נשלח לכם שוב את האימייל שמי שרוצה להירשם יוכל, ולמאזינים החרדים בקווי התקשורת, אני מודע לבעיות שהיו, אני לא יודע איך נצליח לפתור אותם, אנחנו ננסה במהלך השבוע. שיהיה לכולנו שבוע טוב ובעיקר הרבה בריאות. תודה לכולם. תודה רבה לכם. תודה רבה.